שלום קסחנים, שלום קסחניות, כאן שוב איתי מקסחים את הבית אקספרס, היום אנחנו עם אנבוקסינג ברכב. הפינה האהובה עליכם, חברי האינסטגרם, חברי היוטיוב וכל חברי הקבוצה, מוצרים שהבאתי מהדואר ואין עליהם יותר מדי מה להגיד, אז אנחנו פותחים אותם ברכב, וכאן קיבלנו סט של מוצרים די גדול, השמש מאוד מפריעה לי פה, תפסתי זווית לא טובה. בקיצור, חבילה שנארזה ונאספה על ידי אלי אקספרס ונשלחה במכה לדואר, אוקיי? אז בואו נראה מה יש לנו בחבילה הגדולה הזאת. עוד כמה חבילות קטנות, בסדר? חבילה אחת, שתיים, אוקיי? שלושה, ארבעה, וחבילה חמישית ואחרונה זה. נפתח אחד אחד, נראה מה יש בפנים. אם יש משהו מעניין נדבר קצת יותר, אם יש משהו פחות מעניין נדבר קצת פחות. חבילה ראשונה הזאתי, לא יודע, נפתח. אוהו, משהו עטוף טוב. מה זה? אוקיי, אני יודע מה זה. זה, לא רוצה לפתוח כי יש פה מלא חלקים קטנים, לא תראו את זה. זה, יש משחק של ילדים, משחק הזוי, שקוראים לו סירנות. לא יודע אם הילדים מכירים את זה. אם אתם מכירים את זה, הילדים בטוח מכירים את זה. The Sirens Man, משהו כזה. אני אנסה לפתוח בקטע שלא יתפזר לי. יש אפשרות כזאת. לא, מסובך. בקיצור, זה בובות כאלה של סירנות, משהו הזיה שמראים את זה לילדים, במיוחד באזורנו, באזור באר שבע. שהסירנות פה זה לא כזה טוב. טוב, הבא. שתדעו שיש פה הרבה מוצרים שהם כאילו קשקושיאדה, כמו גומיות, דברים כאלה. זה נעליים קטנות לתינוקות. יש תינוקות, אתם רואים? קניתי לבייבי הקטנה שלי, אחד בלבן, אחד בוורוד, בסדר? זה נעלי תינוקות. זה של מיי גאפ, קיבלתי עליהם המלצה חמה, אז קניתי גם, בסדר? החבילה הבאה זה מעין קופסה. מה יש בקופסה? זה קופסאות של פוקימון. אוקיי, הזמנתי לילד. קופסה של פוקימון עם הקלפים. עם הקלפים בפנים. ובפנים גם יש קלפים. קופסה של פוקימון, קלפי פוקימון. תראו מקרוב. קלפי פוקימון. ופתחנו. אוקיי. חבילה הבאה. כל זה שטויות שהזמנתי מעלי אקספרס, אוקיי? צריכים להגיע לי עוד מוצרים מהאמזון, והזמנתי עוד כמה תחפושות מהלווין קוסטום. גומיות, גומיות עם פפיון. נראה באיכות טובה. הנה נוציא אחד. הנה. גומיות עם פפיון באיכות טובה. מריחים גם טוב. סבבה. בגרושים. באמת בגרושים. הדברים האלה הכי זולים באלי אקספרס, תדעו לכם, לעומת הארץ, כן? טוב, זה היה החבילה הרביעית, תכף חבילה האחרונה, וסיימנו, נגיד לכם שבת שלום. גם גומיות, אוקיי, עוד גומיות, אלה בלי פפיון, בלי הגומיה עצמה. פשוט תופסים את זה לשיער. זה מעובר, יש פה גם... קשירה כזה, זה מטפחת, שמים את זה ככה ואז זה יושב פה. בקיצור, זה זה. יאללה חברים, שיהיה לכם שבת שלום, מאחל לכם כל טוב, בריאות, אריכות ימים, הצלחה, שפע, ואל תשכחו לעשות לייק למטה, לשתף, להצטרף לערוץ שלנו, מקסמים את הבית אקספרס, יש לכם בוואטסאפ, בטלגרם, בפייסבוק, שאנחנו מפרסמים את המוצרים האלה שאתם רואים פה, מפרסמים וקונים ומראים לכם. אז סלמתק.